פסח על מלאכת בית השם. בפורים יש משהו אש. אני רוצה שנייה אחת להביא לכם משהו שקשור לזה, מהרב שי עטרי, משהו חבר'ה, ממתק, הוא גם הזכיר אותי באותו וורט, אז אני כיף לי להגיד את זה. כתוב בפרשת משפטים, שלוש פעמים בתורה, שלוש פעמים בשנה יראה כל דרוכה את בלעדו לשם, בך, גם הצויס, בך, נכון? איש כמסנת ידו, חבר'ה, למה צריך חגים? הרב שעיהו, למה צריך חגים? עד היום, מה חשבנו, למה צריך חגים? חגים, פסח, אמונה, אח, יורד, אור של אמונה, אחי, אור של אמונה, רבנו, באמא שלך. יורד האור של האק, יורד לאבא ואמא, מעריך, יורד לאבא ואמא, אחי, לזווה, נוגבה, חבל לך על הזמן, פתח, ישראל סבא ותבונה, מעביר ישר ליתר את היסוד, מה קרה לך, רבנו, הקר? יורד אור של האק, אחי. ושבועס, שבועס. דיבורמס. איי, תאירה! תאירה, מלא מים. אין מים אלא תאירה, אין חנק, אין מים. אלא שאומרים תאירה נהיה מים. זה עבוד יפה, זה אין מים אלא בתאירה. כן, השטיון אתם הולכים לבית, כן, כן, השטיון. פסוק אס, אך, זה חג טוב, צא מדירת קבע. ותקשר אליי משם, אני בינתיים מספר. תראה, תראה לך מוסר, והוא הולך לחברת גדר. והמשגיח לא, עכשיו המשגיח אומר לו, יו, אני עושה לו מוסר שלי, יו. איי, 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 ושמחתו בחגיך. אבל שאתה יצא מדירת קבע. זה השמחה, זה השמחה. שמחה זה הדיכאון, יש משהו בדיכאון שמשמח אותי מאוד. אבל תקשיבו עכשיו וורט, שאני חושב שזה חיזקוני על התורה. והחיזקוני הזה, אני בטוח שאני אולי הנין שלו. אני חושב שאני הנין של החזקוני. אז שימוני, בדברי החזקוני. אומר החזקוני, עזוב, למה שרקים? היינו בטוחים את המדבר שרק, אשרואה, אשרואה, פסח, יציאת מצרים, יצא מהמצרים, תחילה מקרי הקודש, אתה רוצה להיות קדוש, זכורת יציאת מצרים, איך יצאת מצרים, שבועס, תאירה, פסח, סוכס, צא! אני כבר עומד החזקון, אני רוצה לברוח אותו קצת. הסיפור הפורסם סיפרת לכם רב חצקל, זוכרים? שהמשגיח בגיל 90 הלך לכל שני גלידות, זוכרים את זה או לא? והיה מפרד ישב ככה, פנים ככה, פתאום רצה שם מחליק, והגלידות שם. פתאום רואים את ההוא עם הפרק, משגיח הורשי והורם, לא משנה, טס לגלידות, לקח אחד וניל, אחד מוקה, והשני עם קצפת. עכשיו שבני ברק, אתה יודע, זה שלוקים קפואים. וזה שישן לדעה בלם. זה שהיה לדעה בלם. מה, שלוש גלידות, אבל אדם תקע ועוד רץ, לא ריקה לשולחן? הוא רץ לרב חצקל, אמר רב חצקל, עזר לו, יהודי ירוטל מתחוכם. רץ אחרי גלידות, רץ! זה לא שכבר, אתה יודע, נתנו לי, אז כמו שאמרתי בקודם, כאילו, טניה, בשר שמן, כאילו. אמר לו רב חצקל, שאתה יודע למה יש לו תאוות בגיל 90? ויש לו עכשיו, כי שהלכו החבר'ה מהישיבה, יצאו לעשות על האש. לא יודע אם מותר להגיד בבני ברק על האש, כי אסור לעשות על האש בבני ברק. עושים בגני יהושע ושינוי ככה עם ה... לא על האש, ביסרא גומרא. הוא אומר שיצאו לעשות על האש. זה לא מצחיק, זה משעשע. כן, כן. רבי
נקי במנגל, אתה סוג. שבדעות לא יפול לך איזה פאה שם על המנגל חבל להבין. אה? לא חבל, אתה מת המנגל. בקיצור. אה? לא, מי יכול לזרוק? מי יכול לזרוק על החבלים רובן? זה צחוק את המנגל. אני עושה מנגל ברבי עקיבא, זה בלגן. אה? כן, ישו אתכם, ישו, בוא נתמקד, כן, בסדר, כן, מה, אני לא מתערב לך, אתה עושה שאתה מבין. עושה שאתה מבין, רק אל תאשימו אותי. שוב. שכולם יצאו מהישיבה לטיול, הוא אמר, לא, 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 אני... הוא רקד. איי, אבל יש כאלה שבאמת רוצים להישאר, עובדיה מספרים שהוא נשאר. אם אתה מרגיש שאתה נאבק, תלך, אל תדבר. אם אתה צריך לצאת, מה אתה נאבק עם עצמך? אתה חי בעולם העשייה, מה לעשות שאתה לא מלאך? מה נעשה שאנחנו לא מלאכים, אנשי קודש טיולי? אם אדם אומר, שמע, אני באמת יותר נהנה כאן. שלום מבריח, איך אתה נהנה? ללכת עם הילדים לפארק, או לשבת בבית במסגר, לשבת עם סטנדר וללמוד? מה השאלה בכלל? בכלל שאלה? חברה שאלה? אני יש לי חבר טורקי. מה זה הכוונה, מה זה טורקי, כאילו, מי שמכיר טורקים, טורקים אנשים מאוד מאוד עניינים. באירוסין של הבת שלו כבר שימם אותו עסק, 10:30, הוא אומר, הייתי כבר בבית. הוא אומר, אף אחד לא שם לב, לא החתן, לא אשתי, אפשר. הוא אומר, הייתי בבית, נס קפה עם חלב, אפילו הייתי בשרי, הוא אומר, בשרי, יושב, לומד. אחד כזה, בטח שלא יצא. יש אחד, הוא בטח לצאת, לא, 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 אבל שמעתי שהרב עובדיה לא יצא. והרי אני הרב עובדיה. הרב עובדיה, כן? אני גם רוצה לחזר להציע חזון עובדיה שלי, אחי. אתה בינתיים חזון העצמות היבשות, נשמה. אתה כולך יבש, על מה אתה מדבר? צא, תלך, תראה את הים, תראה אוויר. לך תראה את האור, עולה בבוקר, לך תראה מה קורה שם, אחי. שמש, אני הוא שמש, עם קרמר, בואו. רבותיי, אתם מקשיבים או לא מקשיבים, חבר'ה? חבר'ה, אתם איתי או לא איתי, חבר'ה? אז לא... מה אתה אומר? סליחה של החיים? איתך של החיים, איזה משפטי, רובן, שמע, אחי. שמע, אחי, ערוץ 14, אתה לוקחים אותך שם, עולה הרייטינג, חבל לך על הזמן. די, שימו לב טוב. השקו, מה? יש לי הכל, השקו. יש מים, תביא לי מים, סבור. לא מעבר איזה. כי אם יש שם מיניבר, כאילו מעבר איזה, הם הולך לא אבנית. מים שאפשר לברך עליהם שהכל בשקט. היי, הנה יש לי פה הרב ישעיה, הרב שמעון, יש לי. יש לי בטעמים, נכון? בטעמים, נכון? רב שמעון דוד יוסף, זה אחד המתמידים. הוא יושב אצלנו בכולל, יושב בבוקר, ועד שלא מקיים אותו בערב, הוא לא קם מהספרים, כבר שהוא לא צדיק. יושב איתו נושף, הברכה והצלחה. מתוק בדבש. אתם קפתם מה עשיתם בבסיס שמחה היום? מי פה יעיד? מה? בר מצווה, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. עד 120 דור בריאות, רבנו יקר ואהוב. טוב, עכשיו כל בני ברק זה יפה מאוד. עכשיו דרך אגב, לא דיברתי עם אף אחד, כן? אין כמו בני ברק, אין דברים כאלה, אין. עושים לי הפגנות שם, בואו תראו מה זה נורא. רבותיי! תקשיבו טוב. הוא לא יצא בגיל 14, לכן זה קפץ לו. אתם יודעים שיש כאלה שיש להם משבר גיל 40? זה קורה גם לבעלי תשובה, בעל תשובה חוזר בתשובה, כדרך הזקן, אחי. הוא קם בבוקר, גינה לי, גינה לי, גינה לי, חביב, המשקם, טפח. אבל הוא לא עושה את זה בגלל שהוא אוהב את הזקן, אלא בגלל שהוא שמע שמי שיש לו זקן ארוך, לא יהיה לו גיהנום, וזה, וזה האורות, זה י"ג תיקוני דקנה. הוא לא אוהב את הזקן, יש כאלה אוהבים את הזקן, בא לו בכיף, יש כאלה לא, הוא לא אוהב את הזקן, סובל. אז הוא עושה נגד הטבע. פתאום אתה אומר אותו בגיל 40, הוא עושה לך זקן צרפתי. אתה אומר, רפי. הקומבינה. מה? לא, משבר קל.
פתאום אתה רואה, הוא שם שחור לבן, אחרי 5 שנים מוריד את השחור לבן, אתה רואה פתאום חולצות עם טטריס. אומר, נעשה דגמח, פתאום נעשה אותו, אני שם חוט לטייץ, הוא אומר, תחיל ללכת יותר צפוף בקטע הזה שלו. אתם יודעים מה הבעיה שלו? הבעיה שלו, שהוא לקח את זה בגלל שהוא חשב שמישהו לא עושה את זה עם הבוי, הוא לא קיבל את זה בשמחה. הוא לא קיבל את זה בתור, התורה, אני רוצה להגיד את זה, שלא יגידו שאני עושה פה עכשיו קאוצ'ינג בתורה, כן? חבר'ה, התורה כולה חוויה, סליחה על המילים. חוויה, כן! זה חוויה! התורה נקראת תורת חיים! באנו לעולם להתענג על השם, אנחנו מתענגים פה, חבר'ה, אנחנו כל דקה מתענגים כאן בעולם. אין יותר נהנים בעולם הזה כמו שאנחנו נהנים. מה אומר? מה אומר? אני חלום גדול? הכל פה חלום, חבר'ה, חשבתי שאני כאילו דרשה חלומית, רק אל תירדם. שם ישמור אותך, עובר. אני אוהב שאתה עושה ככה עם הראש, כאילו, לפעמים צריך ככה עם הגוף, ואתה כזה ככה, נוגע עם הראש, יפה, זה שתי וריאנטים, יפה מאוד, חבל על זה. אתה גם ישן ככה, כאילו, זה מעניין. רבותיי, אני מסיים. לא מסיים. חבר'ה, תקשיבו טוב. עכשיו החיזקוני יורד פה אש, חבר'ה. אני צריך פה, צריך פה הקשבה מלאה. אומר החיזקוני, רב זוהר גרשוני, תשמע טוב. 3 פעמים בשנה תעשה חג. כי אם לא תעשה מסיבה וחג, הם ילכו לעבודה זרה לחגוג ביחד עם הנוצרים, עם הגויים. אם לא תעשה חג, היהודים ילכו לאן לחגוג עם עובדי אלילים. לכן תעשה חג, שיהיה מצב, לא השפעות ולא אורות ולא כלום. אלוקים רוצה שתהיה, תתפרע, יהיה מצב, תעשה מנגל, אסור להגיד מנגל. מה אומר רבי ישעיהו? חבר'ה, זה חיזקוני? אז רבתריה...